לאסוף את הדברים שהם שלי, ואל תפסיקו בגללי. יכול להיות שזו הרוח שתיקח אותי לאן שהיא תלך, אולי רוצה שאחייך, ומי יודע כמה הסתובבתי בעולם שלא נתן לי כוח, בין קירות שלא נתנו לי לנשום. כל כך הרבה ללכת והעולם אליו אני נמשכת, מזכיר לי שתמיד הייתי קצת אחרת. כל כך הרבה ללכת והמקום אליו אני נמשכת יהיה מקום שבו השמש תעלה רק בשבילי. לחפש את הטעם הנכון, כל לגדל המקצועיות על הלשון, על מה שהיה לנו ביחד. בווידאו הקודם עשיתי אגד, אני ממש אוהב אתכם וקשור לכל אחד מכם, ותשמרו על עצמכם כל אחד בדרכו. כי לתקן את השבור ולדעת שכמעט